שריקת הפתיחה של רועי ריינשרייבר, שפותח עכשיו את העונה השישית שלו כשופט בליגת העל. כאמור, נתניה בצהוב. הכדור ראשון של ערן לוי רץ ישר אל השוער החדש הראש, שמנסה לחפש את האנשים שלו בצד הקדמי. חבר ותיק נמצא שם בצד שמאל של ההתקפה, בן שושן, איש ביתר ירושלים לשעבר. אבל כרגע הכדור של מספר של האדומים של הפועל תל אביב, וכרגיל הכדור הולך אל שי אבוטבול כדי שינהל וירכז את המשחק. פרנסיס בנג'מין, האיש מצד שמאל. אגב, עודד, שלושה מארבעת שחקני חוליית ההגנה של הפועל תל אביב זרים. כן, תשמע, זה מה שברקוביץ' עשה, וזה בצדק, כי אני חושב שבאמת בחלק הקדמי שלו, זה חלק שמשחק הרבה זמן, גם גילי ורמוט, זגוי, שון מלכה, שחקנים שכבר שיחקו, צירף רק את גוזלן שיחליף את עומר דמרי. אני חושב שגם פה השיקול הוא שיקול נכון, הוא שיקול הגיוני. הכדור של סשה, שיר אותו לאבוטבול. סשה וזגורי הולכים קרוב אחד לשני. שון מלכה, בן 21, שוב זגורי. הנה מגיע פרנסיס בנג'מין מצד שמאל. נתניה לא מצליחה להוציא את הכדור. הפועל אולי תנסה עכשיו מצד ימין, אחרי הניסיון הלא טוב מצד שמאל. ליאור לוי. דני עמוס בשערה של הפועל תל אביב. בנג'מין. ורמוט רוצה ומקבל. ננסה ללכת בין שניים, אבל מגיע השלישי כחלון ולוקח לו את הכדור. וזהו, עידו לוי, והכדור שוב חוזר להרוש. קולין נפגע תוך כדי ההרחקה, ובכל מקרה יש שם דגל לנבדל. קולין בעלמה של הפועל תל אביב על הדשא. אנחנו כבר רואים מתחילת המשחק, הפועל תל אביב רוצה לשלוט במשחק, היא תניע את הכדור, היא תחזיק הרבה בכדור. יכול להיות שמבחינת נתניה זה יהיה טוב, הפועל תל אביב תניע את הכדור. אנחנו רואים פה את הפגיעה של קולין. נתניה תרד אחורה, תנסה להסתגר, תיתן להם להניע את הכדור. ככל שהכדור יהיה רחוק מהשאר, זה יהיה טוב מבחינת נתניה. אבל ברגע שהכדור יעבור לנתניה, היא תצטרך לצאת קדימה, לשלוח הרבה שחקנים, לחשוב גם איך היא מבקיעה שערים. יורגן קולין, הולנדי בין ה-33 של הפועל תל אביב, לא שיחק 4 חודשים בסוף העונה שעברה. לא ממש ממהר לקום מהתנגשות שלו עם שחקן נתניה. הוא כנראה יצטרך לבלות כמה שניות בחוץ עד אשר יתאושש ויחזור עוד מעט. סרג'י, אחד משני הרומנים בהרכב הפותח של מכבי נתניה. אבוטבול יורד כדי לנקות. הפועל תל אביב עדיין ללא קולין מול ההתקפה הזאת של נתניה, אבל עכשיו קולין מקבל את האישור לחזור. אור ברוך מוציא שם את הכדור, ונתניה מאבדת אותו אחרי יצירה לא טובה של עידו לוי. עידו לוי, הופעה מספר 50 בליגת העל היום. אבוטבול. פוטבול, כבר עם 268 הופעות, יש רק שלושה שחקנים בעונה הנוכחית של ליגת העל ששיחקו יותר מהפוטבול. מבין השחקנים הפעילים, הפוטבול מדורג רביעי במספר ההופעות.
חדשה. על קו שמאל פרנסיס בנג'מין ממתין, מקבל את הכדור כאשר זגורי הולך איתו. יש שם חסימה טובה של צד ימין של הגנת נתניה. הכדור שוב חוזר למחצית, לעומק מחצית המגרש של הפועל תל אביב. יש כבר שחקן מתחמם בהפועל. וזהו סארי פלח, וזה אומר שכנראה קולין... אני לא בטוח, כי אני לא חושב שסארי פלח יכול מסוגל לשחק היום 90 דקות. אני חושב שרק אם קולין חצי מטו יעזור. אבל אני עוד לא כך רואה את זה. ורמוט ממהר עם הכדור החופשי. פרנסיס בנג'מין בא לעזור שם על קו שמאל. נכנס מצוין, אבל השופט עם הדגל למעלה. יציאה מהירה מאוד הייתה של פרנסיס בנג'מין. בואו נראה אם אכן היה כנבדל. כן, זהו רגע המסירה. הניגרי, בן ה-21, פרנסיס בנג'מין, שרשם כבר 6 הופעות במדי נבחרת ניגריה. מה, אנחנו עוד מעט ניגע בסטטיסטיקה, אבל זה 6 דקות שמכבי נתניה כמעט ולא נגע בכדור, וזה מתחיל לראות לא טוב. צריך להתחיל להפעיל לחץ, לקחת את הכדור ולעשות משהו. ורמוט. שוב, מגיע מאחור. רן לוי. אבוטבול. ליאור לוי חיכה על קו ימין, אבוטבול עשה את שון מלכה, ומי שמתערב פה הוא השחקן המושאל ממכבי חיפה, שובל גוזלן. מספרים שראיתם מתייחסים רק מהקמתה של ליגת העל בשנת 99, אבל אם אנחנו סופרים את ההיסטוריה כולה, יוסי מזרחי היום 500 משחקים כמאמן בליגה הבכירה. זהו איקנדה הניגרי. קולין. שוב איקנדה שעשה את הבכורה שלו בליגת העל מהספסל, שתי הופעות קצרות בביתר ירושלים לפני 3 שנים. היום הוא קלף פותח בהגנה של הפועל. שוב זה בא מצד שמאל, עובר מעל הראש של גוזלן ויוצא החוצה. שגדל בנוער של הפועל ועשה את תבילת האש שלו בליגת העל כבר בעונה שעברה. כן, שחקן עם הרבה כוח, עם הרבה מהירות, אומנם שמאלי ברגל, אבל נוח לו וקל לו לבוא מצד ימין, מאגף ימין. סשה. לוי צריך לבוא לקחת את הכדור. עכשיו בן שושן. חור ברוך, נחסם על ידי קולין. בן שושן, גם הוא נתקל שם בליאור לוי. אור ברוך רוצה את הכדור ולא ממש מקבל אותו, יקנדה הרבה יותר זריז ממנו. עכשיו ערן לוי מניף את רגל שמאל שלו, והנה ההסתמנות הראשונה של נתניה.
והפועל תל אביב צריכה להביא בחשבון שאירן לוי גם יכול לכבוש מהפעיטות האלה. כן, אירן לוי יש לו את הביטה והוא מאמין והוא מנסה להפתיע והוא עושה את זה טוב, והוא חושב על זה שנתניה צריכה להפקיע, אז אומנם מרחוק ואיזה זמן לדני עמוס, אבל כבר ראינו אותו כובש ממצבים כאלה. אירן לוי דורג במקום השישי ברשימת הכובשים המצטיינים בליגה הלאומית בעונה שעברה עם 14 כיבושים, כל מה שנוגע לקריירה העשירה שלו בליגת העל, יש לו 32 שערים כ-6 קבוצות שונות. נתניה היא הקבוצה השביעית שלו. יודע גם לעשות הגנה פרנסיס בנג'מין. יש עברה על בן שושן. צודק. תקופה מאחור. כן, יפה, בן שושן משתלט על הכדור, ליאור לוי דוחף אותו מאחור. עברה ברורה. כן, מזה הפועל תל אביב תצטרך להיזהר, כי למכבי נתניה יש שחקנים גבוהים. הפועל תל אביב, גם איקנדה וגם קולין וגם פרנסיס, הם לא כל כך גבוהים, ונתניה יש לה... על הכדור הזה טס בסופו של דבר החוצה בלי לאיים על דני עמוס. אני מקווה שיוסי מזרחי עבד על זה באימונים, כי אחד הדברים הטובים שיש לנתניה, יש לה גם את ערן לוי שיש לו ביתות וערמות נהדרות ומצבים נייחים, יש לה גם לוקחים טובים. ערן לוי לוחץ, לוקח את הכדור, נותן לבן שושן. בן שושן במקום להשתמש בשני חברים שלו שהיו יחסית פנויים, נכנס עם הראש בקיר ומאבד את הכדור. פרנסיס בנג'מין. שון מלכה. נעזר בליאור לוי. לוי. נופל. שוב שריקה לעברה. מרבים בעבירות מאחור שחקני מכבי נתניה. פעם בן שושן. מטרה בחומה הקטנה של שני אנשים, אבל צריכים להתרכז במסירה של הבוטבול. אני מסתבר שהבוטבול לא התרכז במסירה של הבוטבול. בכל מקרה עדיין השליטה של האדומים שינסו להחזיר מהר מאוד את הכדור תוך הרחבה, וזה הולך לידיים של שוער מכבי נתניה החדש אריאל הרוש. הפעם העברה היא של ברוך. אז אור ברוך עזב את בני יהודה בדצמבר, הוא שיחק משחק אחד בליגה בקבוצת שיקגו, הוא בוודאי רעב לכדורגל. זגורי ורמוט. בוטבול מנסה לאסוף את הכדור, שון מלכה מנסה לעזור לו, סרג'י מחזיר את הכדור להרוש, תחת לחץ. איקנדה. קולין. סשה. בנג'מין. מחליט שלא יכול למסור לזגורי. שוב התנועה הזאת לאחור לתוך מחצית המגרש של האדומים. הנעת הכדור הרוחבית של הפועל באה לפתוח מקומות לשחקנים שעשו תנועה בעומק, אבל אנחנו לא רואים את השחקנים האלה עושים תנועה, ולכן גם המסירה למקומות האלה היא מאוד קשה. היחידי שעשה את זה טוב עד עכשיו זה בנג'מין בצד שמאל, שיתוף פעולה נדע עם זגורי, ולכן הפועל הגיע הרבה פעמים מהצד הזה. ליאור לוי,
מלכה ניסה לעשות הרגל ושופט חיכה ובסופו של דבר שוב נותן את העברה. בוא נראה, מלכה לוקח, גיורגיו, כן, נותן לו, שולח את המרפק אל הפנים. אבוטבול, זה שמירה כמעט על כל שחקן של הפועל תל אביב, הכי פנוי הוא זגורי, אבל הוא גם קרוב מדי. אבוטבול מכוון רחוק יותר, מוצא את ורמוט שמאבד מיד את הכדור. הרחקה של בן שושן, רן לוי נסה להפעיל את הכוח שלו כדי להשתלט על הכדור הזה, אבל קולין גובר עליו. בפעם הראשונה מצד ימין, בן שושן לא מגיע אל הכדור הזה, רן לוי ינסה להגיע ולתקן. עכשיו עידו לוי, סארג'י, לא ממש מנסה הפועל תל אביב ללחוץ על הכדור. כן, וזה יכול להיות קצת לעזרת נתניה, כי אם היא תניע את הכדור ולאט לאט תחיל להיכנס למשחק, זה יכול להיות שנראה נתניה אחרת. עד עכשיו קצת נראה שהיא קצת בפאניקה, לא בפאניקה גדולה, אבל היא לא יוזמת מספיק. סארג'י לא מוצא את הכתובת. שבע עשרה דקות ואנחנו ממתינים עדיין לשער הבכורה לעונה החדשה. לעונה שעברה, אגב, המתנו בדיוק 48 שניות לשער הבכורה, והיה ברק יצחקי במשחקה של מכבי תל אביב באקו. לוי נאבק עם אבוטבול, אבוטבול גובר עליו. מלכה, ורמוט מזהה את בנג'מין פנוי, אבל כן, בנג'מין מצליח לעצור את הכדור וגם לאבד אותו. רן לוי קרוב לאבוטבול, כן, השתמש שלא כחוק ביד. שער בכורה אין לנו, אבל מוצהב ראשון יש לעונה הנוכחית, וזהו אבוטבול. לוי נכנס מצוין לתוך הרחבה, מפעיל שם לחץ ומאלץ את לוי השני, את ליאור לוי, לנגוח לקרן. כן, הכדור היה מיועד לאחד הלויים, עידו לוי עלה איתו ביחד, ועידו לוי הרבה יותר גבוה ממנו, ולכן זה מה שנתן צריך לנסות להפקיע דרך מצבים להכין עם רוב הגבוהים שלה. עידו לוי נשאר בתוך הרחבה כדי לחכות לכדור הקרן של רן לוי. רן לוי עם כדור חזק מדי. סגורי. זה כדור חוצה נתניה. שמתחילה יותר להחזיק בכדור בדקות האחרונות. כן, ליד ליד נכנסת לעניינים. זה טוב, יכניס אותה קצת לביטחון, שחקנים יעשו קצת דברים שהם יודעים לעשות, פחות לחוצים.
קנדה. קולין ובנג'מין. זגורי לא מוצא את הכדור, מי שכן מוצא אותו הוא גיורגיו. ג'ימי טורק. איזה שחקנים. ג'ימי רגוע. מוריס רגוע. ג'ימי נראה לי די מודאג. ג'ימי מודאג, לא בטוח שהוא מהפועל. כל אחד עם ההיסטוריה שלו בהפועל תל אביב. ורמוט. בנג'מין. שון מלכה מנסה להגיע לכדור הזה. עכשיו לוי, אין עבירה, ושוב צודק כאן השופט, הוא נתן יתרון ללוי, לוי לא ניצל את היתרון הזה. סשה. סשה כבש את אחד משלושת השערים. פילקד. שכבשה הפועל תל אביב העונה עד עכשיו בשישה משחקים בגביע הטוטו ובאירופה. שלושה שערים בשישה משחקים. אגב, מכבי נתניה סיימה את כל שלושת משחקי גביע הטוטו שלה מבלי שמצאה את הרשת אפילו פעם אחת. תוסיפו לזה בינתיים עוד 22 דקות במשחק הליגה הערב כאן. סך הכל אני חושב שהיא חסרה את קיוג'ה, שהוא שחקן מאוד מאוד חשוב במערך, מהיר, ובשיטה שמצרקת על כדורים ארוכים, אני לא יכול לעשות את ההבדל. היא לא כבשה גם כשהוא שיחק. הוא הורחק אגב נגד הפועל תל אביב, נפגש גביע הטוטו. משחק שאותו הפועל תל אביב ניצחה. אבל אם אנחנו מדברים על שלושת משחקי הליגה האחרונים בין שתי הקבוצות האלה, כולם היו ניצחונות של מכבי נתניה. המשחק הכי זכור זה המשחק שנתניה חנכה את האצטדיון. הייתי במשחק הזה, משחק ענק של נתניה. בתיאבון ברקוביץ', יושב אחורי העמדה של הרדיו, זה לא רחוק מאיתנו. ורמוט בתוך הרחבה, עובר עד הקו, והכדור נכנס, 1-0 הפועל תל אביב, אחרי 23 דקות. זה נראה כמו גול עצמי. כן, ורמוט הולך עד הקו. אני מקווה שלא נתקע לאייל בגרון. ורמוט מחליט ללכת עד הקו. והכדור פוגע ברגלו של סארג'י, קריסטיאן סארג'י הרומני, וזה שער עצמי. תראה, זה מתחיל מזה שגילי ורמוט מקבל את הכדור בתוך הרחבה, עידו לוי עומד רחוק ממנו, במקום ללחוץ עליו ישר. גם הכניסה של ורמוט לאורך הקו שהולך וסוגר אותו, היו שחקני מכבי נתניה היו חייבים לצאת, לסגור לו את המסירה. שער חשוב להפועל תל אביב, שער מקרי, שער עצמי. זה עכשיו הרבה יותר קשה למכבי נתניה. השער העצמי האחרון שסארג'י כבש היה אגב באולד טראפורד. זה היה במסגרת ליגת האלופות. ושם הוא הגיע עם קבוצתו הרומנית אוטלול. עכשיו יש לו גם אחד בבלומפילד לאוסף. אני לא
מצליח לדלות מהזיכרון עונה שנפתחה בשער הבכורה שלה היה שער עצמי. גם אני לא, עם כל הזיכרון שלי. הנה הוא כובש השער עצמי, סארג'י. אור ברוך. גבוה, אבל קצת כבד בתנועות שלו. הרחקה של לוי. ניסיון של גוזלן להתחיל התקפה. נכשל. צה לישר. עובר יפה. מכניס את הכדור מצוין. אין כאן נבדל. האם זה השוויון? הצירה של השוער והחקה. הזדמנות יוצאת מן הכלל. למכבי נתניה. הולצמן יודע את זה. יוסי מזרחי יודע את זה. אבל גם עמוס. כן, וזו פעולה שמתחילה מקשר אחורי. מצה לישר שמוצא את רן רול. ואגף ימין חופשי לחלוטין. רן לא מסתכל אפילו איפה עומד עמוס. כי אם הוא היה מסתכל, הוא לא צריך לראות חזק עליו. פס חלש לפינה החוקה וזה אחד אחד. קרן, עמוס יוצא ולוקח גם את הכדור הזה. ניסה מצוינת ופעיטה של רן רול. ודווקא במרכז הרחבה חיפרו שם גם אור ברוך וגם עמית בן שושן לפס רוחב. לא בטוח שרן רול ראה אותם. זה מצב לבות לשער, עודד. נכון, תראה. קודם כל, אם הוא מרים את הראש והוא רואה פה עומד דני עמוס, אז כל הפינה השנייה רחוקה ממצב של 5 מטר, לא צריך לבות את הכדור סתם ועליו. צריך לנסות לבות פס לפינה הרחוקה, ודני עמוס, עם כל הכבוד, לא בטוח שיכול לעצור כדור כזה. דבי נתניה עם הזדמנות מצוינת לאזן את התוצאה. אבל עכשיו היוזמה אישור של הפועל תל אביב, ליאור לוי עם הכדור. חוץ לאדומים. לוי רשום על עיבוד הכדור הזה. אבוטבול, לא שחקן פנוי בצד הרחוק, הוא מקבל את זה. עכשיו זהו ורמוט, כאשר בנג'מין פותח לו בצד שמאל, ורמוט לא סופר אותו, הולך אל ליאור לוי. מלכה, נסה להחזיק את הכדור, עושה את זה יפה מאוד, מול 3 שחקנים, פוינט לעבר השער, הוא היה קרוב למסגרת. תכירו, שון מלכה, שיחק כמובן בהפועל תל אביב כמה הופעות בעונה שעברה. אבל לפי הדקות הראשונות שלו, הפועל יכולה לסמוך עליו. כן, אבל אתה גם יכול להיות, נכון, יש לו הרבה כישרון לילד הזה, הוא צריך גם לשתף את החברים שלו לפעמים, אבל במיצע הזה אתה רואה את הרכות של מכבי נתניה, ראינו את זה בגול הראשון, איך עידו לוי לא סגר את ורמוט, אנחנו רואים את זה עכשיו ששחקן של הפועל מקבל את הכדור, עובר 3 שחקנים, אף אחד לא נכנס בו, מנסה לקחת את הכדור, וזה קבוצה שעולה ליגה ורוצה להישאר, צריכה ללמוד גם לשחק אגרסיבי. איזה קלות, ורמוט עובר שם, כל הקבלת כדור והתנועה שלו, הגנה אגרסיבית לא יכולה להרשות לעצמה כאלה גולים. גם המונדיאל האחרון, השער הראשון היה שער עצמי. על הקווים ליאב, אנחנו איתך. כן, מעבר לשמחה מהשאר שהפקיע הפועל תל אביב, שתי הערות של אסי דום לשחקנים שלו, אחת, למעט לבצע עבירות בחצי המגרש שלהם, שם הוא חושש מביתות של ערן לוי, והערה השנייה דווקא לשוער דני עמוס, לא לבעוט כדורים למעלה, להתחיל כל התקפה עם מנעת כדור. אז
סוגרים חצי שעה עם 1-0 להפועל תל אביב משער עצמי. רן לוי. רול נותן ורוצה לקבל בחזרה, אבל לוי הוא זה שמקבל. עכשיו בן שושה נכנס לתוך הרחבה, אבל לוי הולך קצר. בן שושה נוגע בכדור. הנה ההזדמנות. מי ימשיך את זה לשח? לוי! גבוה! פעם שנייה תוך 5 דקות שההתקפה של נתניה מצליחה לחתוך את ההגנה של הפועל תל אביב. פעם זה מימין, עכשיו משמאל, אבל הביצוע האחרון לוקה בחסר. כן, ודווקא שחקן כמו ערן לוי שמקבל את הכדור הזה בשקט, אתה מצפה ממנו, אף אחד לא מפריע לו. יש לו את הרוגע הזה, ויוסי לא סתם מרים את הידיים, יש לו את הרוגע הזה להפקיע שער. אבל תראה, כשנתניה הוצאת קדימה, והיא שולחת מגינים קדימה, אנחנו ראינו קודם את אבו אבידולה, ואנחנו רואים עכשיו את ויקי כחלון עוזר במשחק התקפה, אז היא גם יכולה להגיע למצבים, גם יכולה לכבוש שערים. אלון, אנחנו איתך. ומה שעוד דיבר עכשיו, זה בדיוק מה שיוסי מזרחי ביקש מהשחקנים שלו כבר לפני השער, יש לציין, הוא זיהה את הבעיה באגף ימין של ההגנה, ביקש מירן רול שיעזור לאבו אביד כדי שהוא יוכל לעלות למעלה, ואותו דבר ביקש גם מעמית בן שושן כדי שכחלון יוכל לעלות, וזה בדיוק מה שראינו בהתקפה האחרונה. גיאורגי הולך עם הכדור אחורנית, נתניה שוב מעבדת כדור. כחלון פותח בפעם הראשונה בחייו בליגת העל, יש לו 3 הופעות מהספסל לפני שנתיים. שום דבר לא יצא מהכדור הארוך הזה. שיתוף פעולה יפה בין איקנדה לבין בנג'מין, שני הניגרים. עכשיו ורמוט, צריך להוציא עכשיו את המסירה, עושה את זה יפה. האם יש כאן עבירה? שופט לא מתרגש ונותן צהוב לזגורי. אני לא יודע אם על הצגה או על המחאה שלו. כן, זה לדעתי בעיקר על המחאה, אבל תסתכל, כן הייתה תפיסה בחור, אתה רואה, הייתה כן תפיסה, ובמקרה הזה זגורי צודק, הייתה תפיסה של רן רול, זה נכון, אבל מכאן ועד לתגובה כזאת כמו לשופט, נלמה. את נורות, אתה יודע מה? אפשר גם לקבל כרטיס אדום על כזה דבר בשביל מה? בסדר, שופט טעה, מותר לו. אני רוצה להזכיר לזגורי שריינשרייבר הוא זה שנתן לזגורי את האדום האחרון שלו לפני שנתיים. הוא נמצא בסיכון גבוה לאדום עכשיו עם הצהוב הזה. עיבוד כדור של הפועל תל אביב. אבל ערן לוי מחזיר בעיבוד משלו. כחלון. אבוטבול. לוי. אין לו אף אחד בצד ימין. מרים את הראש. ובדרך כלל שהוא מרים את הראש, הוא גם לא כל כך יודע לשמור על הכדור, וזה מה שקורה הפעם. הפועל תל אביב כבר בהתקפה בצד השני. ורמוט. זגורי. מנסה לעשות את הסיבוב. החבר'ה אלה מחפשים את הדרך להסתבך. זגורי היה מריח שפרנסיס בנג'מין מתמקם מצוין, פנוי לגמרי. הוא היה מוסר לו את הקטנה מאשר להדיף להסתבך. ודווקא בדקות האחרונות אנחנו רואים מתחילת המשחק השילוב יפה ביניהם. הכניסה שלו פנימה והפתיחה של בנג'מין היא נהדרת. בנג'מין הולך אל איקנדה. משחק באוקראינה. העונה שעברה. בליגה הלאומית באשקלון לפני שנתיים. שושן מרחיק את הכדור לחוץ. עמית בן שושן. באנורטוזיס. בקפריסין בעונה שעברה פתח רק 1 מ-14 המשחקים שבהם שותף. לבטח יקבל הרבה יותר דקות כאן בליגה שלנו. אני רק מקווה שעמית בן שושן גם קצת ישחק על הנקודה שלו. אור ברוך יותר קרוב לשער. אנחנו רואים אותו רחוק מהשער. הוא שחקן שיודע עליו כי השער... אולי אור ברוך יפתח קצת לקו ויאפשר לו להיות קרוב לשער לבן שושן.
קולין. פוטבול, מכוון אל הצד העדיף יותר אצל הפועל תל אביב, צד שמאל, שם יש זגורי, שם יש בנג'מין, גם ורמוט קרוב. הראש נותן לכדור הזה לצאת החוצה. נותן לכדור לצאת, הוא לא יצא, התזמון שלו לא כל כך טוב. על הכדור הזה, מגיע אליו מסירה טובה של רול, רול גם נמצא שם כדי לקבל את המסירה בחזרה, נכנס עכשיו, מוקף כבר בשלושה שחקנים אדומים ומאבד את זה. ורמוט מלכה נותן אבל לא מקבל חזרה מלוי, הטעות של לוי שנכנס לאמצע במקום להמשיך את התנופה מצד ימין. שוב רול מחלק כדורים טובים. עכשיו אור פרוך מחכה למוצא רגלו של סארג'י. זה הולך גבוה מדי. אבו עביד. אבו עביד. ואתה יודע מה? אני רוצה להגיד לך מילים טובות עליו. הבחור הזה, אני כבר ראיתי אותו בכמה משחקים. הוא הגיע מביתר טוברוק. אמנם הוא משחק בלם, אבל הוא שחקן חזק. תסתכל על מבנה הגוף שלו. הוא יכול להועיל הרבה יותר כקשר אחורי, ואתה רואה שיש לו כדורגל. הוא שחקן ששיחק שנה שעברה בנוער. עם יוזמה, הוא יוצא קדימה. לא בטוח שיש לו את הכוח לצאת כל פעם, אבל הוא עושה עבודה יפה. ובן 19 בסך הכל יש להזכיר. לא יודע מה ניסו לעשות פה צלישר וגיאורגיו, אבל מהניסיון הזה, הפועל תל אביב מרוויחה התקפה חדשה, ורמוט. השקיע הרבה ורמוט, ויש לזכור שזה שחקן שרק אתמול עוד היה ספק באשר לשיתופו במשחק הזה. לוי, סשה. ורמוט מסמן בצד הרחוק. בנג'מין. כרגיל, תומך בוורמוט, מקבל את הכדור. והנה ההזדמנות של זגורי, אבל עד שהוא מתיישר לביתה הוא נחסם גם בפעם השנייה. ובסופו של דבר הרחקה של גיאורגיו. אני רוצה להגיד לך, אני ממש מתלהב מהבנג'מין הזה. אנחנו לא הכרנו אותו, הגיע לפה כשחקן אלמוני, ואתה רואה, הפועל עובדים עם צד שמאל, עושה עבודה יוצאת מן הכלל. אני לא יודע כמה כוח יהיה לו, גם החצי השני עולה, עוזר למשחק התקפה. גם הכדורים שלו פנימה הם כדורים מצוינים. בנג'מין היה בסגל של ניגריה למשחקי הקונפדרציות בקיץ שעבר בברזיל. בן שושן גונב את הכדור הזה, שומר עליו, צלישר, רול. עכשיו אבו עביד מגיע שוב ונותן לאחור לסארג'י. לוי. כדור ארוך לעברו של כחלון, ארוך ומדויק. מה יעשה כחלון עם הכדור הזה? מצב אחד הוא כבר הכין קודם לכן. זה לא ממש יכול להזיז לדני עמוס. אבוטבול. יופי של כדור של אבוטבול אל מלכה, מלכה מעבד אותו, ברוך, צלישר, רול. מישהו צריך ללמד את רול
כשאתה בהתקפה, הכדור שלך, יש לך כל כך הרבה שחקנים מהקבוצה שלך, רצים איתך, תמסור. כך הכל לדעתי רולו החלוכוליה החלשה, אני לא אתפעל אם אנחנו מהר מאוד נראה את סבדיה משחק במקומו. צלישר, הוא חזק מדי. כן, אבל הרעיון של צלישר הוא נהדר. צלישר משחק היום לעומק, ולרן רול, וגם עכשיו לאבו עביד שהגיע, שאם הכדור מגיע אליו לרגל, הוא יכול למצוא את עצמו לבד מול עמוס. וזה משחק נכון, ששני הקשרים האחוריים משחקים קדימה, ונתניה עושה את זה טוב בדקות האחרות, יכולה גם להפקיע השער עם ההגנה הלא כל כך טובה של הפועל. בנתניה עם יותר איומים בינתיים מאשר הפועל תל אביב. האגרוף יעקב הלילה אחרי קרב חשוב, ולינוי בר גפן שתשדר אותו תהיה כאן עוד כמה דקות בהפסקת המשחק כדי לספר לנו עליו. בינתיים ליאור לוי חוטף את הכדור, גם הוא לוקה במסירה שלו, שופט לא נותן עבירה. הפועל תל אביב יכולה לחלכת קדימה עם הבוטבול, הוא עושה את זה יפה. זגורי בוטבול. לפי בקשת הקהל, זה הולך לצד שמאל. אל בנג'מין. בנג'מין. כן, הכדור הולך מהראש של גוזלן אל המסגרת. הראש מציל את זה. כן, ושוב יציאה נהדרת של הפועל תל אביב. מי אם לא בנג'מין מצד שמאל. התנועה של גוזלן היא נהדרת. עידו לוי לא מספיק לראות אותו. הוא בא לו מאחורי הגב. גוזלן ידוע כשחקן עם משחק ראש מצוין. קבש העונה בגביע הטוטו נגד נתניה. גוזלן. כן, ומילה טובה לאריאל ארוש, שמצליח להגיע לכדור. גוזלן ימתין להזדמנות הבאה, זה יבוא אולי מהכדור של, מהמסירה של מלכה. בנג'מין. דקה אחת לפני סיום המחצית, אנחנו רוצים לשאול אתכם, מי השחקן המצטיין? לבחירת השחקן המצטיין ייכנסו לפייסבוק ערוץ ספורט אחת ותוכלו לספוט בפרס מתנת. סובארו XV החדשה מ-129,900 שקלים, כוכבית 6263. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. תוכנית ספורט נקודה, כל יום בין 6 ל-8 בערב ברדיו ללא הפסקה. שריקאי נגד כחלון. וזה
נכנסים לדקה אחת שתוספת זמן עוד מעט. הכדור של סשה. איקנדה. החליט הפעם ללכת לבד, לא. נאמן למסורת. ושולח את הכדור אל קו שמאל. ומשם אז המתברבר עבור הפועל תל אביב. הרן לוי, אם ישכיל לעשות את הדבר הנכון. כן, עשה את הדבר הנכון. אבל אור ברוך הוא זה שטעה ואיבד את הכדור לנתניה. גוזלן רוצה את הכדור. ורמוט הוא זה שמקבל אותו. עכשיו כבר אי אפשר למסור לגוזלן כי הוא בנבדל. ושוב נתניה, והתקפה... לא. אי אפשר לקרוא איזה התקפה, נכון עודד? בדרך כלל התקפה מסתיימת מאיזה ביתה לשער, לא בטוח המסגרת, אבל לא... לא כמו שזה נראה. מה זה ביתה לשער? אנחנו רוצים לראות מסירה קודם. נכון. רוטבול. ליאור לוי. ומחצית אחת נגמרת עם 1-0 להפועל תל אביב משער עצמי של סרג'י, האיש שבא מרומניה של 99-2000 והיא בעמדת פיגור 1-0 מול הפועל תל אביב במשחק הפתיחה הזה, כאשר גוזלן נכנס עכשיו מצד שמאל וההפקה של כחלון. תל אביב עם קרן, 40 שניות מפתיחת המחצית השנייה. בנג'מין. סרב ראשון של הבוטבול. לוי לוקח לו את הכדור. ומריץ עכשיו את רן רול. ורול יש את בן שושן בצד ימין. בן שושן היה בצד שמאל כל המחצית הראשונה. עכשיו הוא נופל. מועד, אבל לא מוכשל. עליבה... זה השופט איינשטיין. כן, הכניסה של עמית בן שושן היא נהדרת. חבל רק שהוא מאבד את השיווי משקל, הוא נכנס פנימה, כיוון השאר, לאיים על השאר. חבל רק שהוא לא מצליח לשמור על שיווי משקל. אלון, מה שמעת ממכבי נתניה במהלך ההפסקה? יוסי מזרחי יודע שיש לו שני מגינים שלא מכירים את התפקיד בהם הם משחקים היום בגלל אילוצים של פציעות. הוא מתדרך את המגינים שלו שוב במהלך המחצית איך לשחק, איך לפתוח לאגפים, וגם מבקש משחקני הקו הקדמיים לעזור למגינים. ליאב מהצד השני, מה קורה? כן, אסי דום מבקש מהשחקנים בעיקר להמשיך עם הנעת הכדור במהלך המחצית, סוג של שיחה בין ישראל זגורי שאומר לשופט על הכרטיס הצהוב שהוא ספג. לא כל נפילה ברחבה היא כרטיס צהוב, היה פנדל, אבל ריינשרייבר מבקש ממנו לא להתעסק בזה. זה בכלל לא היה נפילה ברחבה. בוא נראה עכשיו את ברוך בתוך הרחבה. בן שושן נוגח, אבל חלש מאוד ולידיים של ארץ. גם מרחוק זה נראה גבולי על צהוב, אני חושב שבסדר שרן שרייבר לא אותי צהוב, הוא רק הזהיר אותו קצת את ויקי כחלון. חטיפת כדור שעלולה להסתיים בשער, ערן לוי, אפילו קרן אין לו. איזה קבלת החלטות גרועה. תסתכל, שני שחקנים, גם חטיפה של אבוטבול והפסיד הרבה כדורים. התנועה של איראן היא נהדרת, הפס הוא חלש, הוא לא לרגל, אבל בצד שני עומד אור ברוך. הוא היה צריך לקבל את הכדור לבד לחלוטין. איזה קפלת, אני לא בטוח שנתניה עוד יהיה לה כל כך הרבה הזדמנויות כמו שעכשיו ראינו.
של תל אביב. אנחנו מתחילת המשחק רואים את הבוטבול שהתנועה שלו הוא לא עונה כמעט, גם האיבוד כדור עכשיו, אני לא בטוח שהוא יכול לשחק, לא בטוח שהוא יכול להמשיך לשחק, זה לא הבוטבול שאנחנו מכירים. הנה ורמוט שאנחנו מכירים, ועוד איך ורמוט שאנחנו מכירים, אבל גוזדן כנראה עדיין לא ממש מכיר אותו, הכדור בורח לו. כן, וורמוט היום נוטל יוזמה, משתתף כמעט בכל המעברים של הפועל תל אביב. היה רק נתניה, ושוב ראינו את עידו לוי, נותן לו בקלות לעבור קדימה. כחלון נשאר שם, אבל הכדור לא מגיע אליו. תנועה יפה של ורמוט, הסיבוב נכון, הכניסה, עידו לוי נותן לו לעבור. הפס של ורמוט הוא פס ענק, הוא פס לעומק. דני עמוס הוציא מהרשת שלושה כדורים כאשר פגש את מכבי נתניה בפעם האחרונה, זה היה כשוער קריית שמונה, משחק שנגמר 4-3. רגע, נתניה עדיין במצב של לחפש שעה ראשון העונה בשלושה משחקים בגביע הטוטו ב-50 דקות בליגה. אמרת ששי אבוטבול לא יכול לשחק, ואולי זו הסיבה שמתבשל כבר חילוף כאשר רמזי ספורי עומד להיכנס. נתניה עם הרבה מאוד שחקנים במחצית המגרש של הפועל תל אביב, חלק מהם עם ריצה לאחור, ומי שעושה את העבודה טוב הוא אבו עביד שמחלץ את הכדור ומונע מהפועל תל אביב התקפה. ארוך מנצל את הגובה שלו, מוריד את הכדור לעבר רן לוי, לא מגיע. גיאורגיו רול בן שושן נכנס טוב, סלי שר מאבד את הכדור, גיאורגיו. כן, דקות טובות של נתניה, בעיקר עצם העובדה שיש תנועה בחלק הקדמי עם הרבה חילופי מקומות, זה טוב. אז אבוטבול יוצא ובמקומו נכנס רמזי ספורי, שיהיה בן 19 בחודש הבא. גם בארבעת המשחקים של הפועל תל אביב בגביע הטוטו העונה הוא קם מהספסל, וגם היום שחקן שגדל במועדון, כבר יש לו ניסיון, כבר שיחק בקבוצה הבוגרת, אפילו הבקיע שערים, הוא ישחק ליד סשה כקשר אחורי, הוא יעזור יותר, יש לו יותר תכונות התקפיות מאשר לאבוטבול. כדור של אבו עבד, הוא הולך קדימה אל רן לוי, קולין עם לוי, קולין גובר עליו, שלומי אזולאי. זגורי. חברה של אבו עבד. מה קורה עם אבוטבול, ליאב? כן, שי אבוטבול מתחילת המחצית השנייה סובל מסחרחורות, זו הסיבה גם שהוא הוחלף, והוא יורד עכשיו עם רופא הקבוצה לחדר הלבשה על מנת לערוך כמה בדיקות, על מנת לשלול כמה דברים, שהכל בסדר. אבו עבד עם כדור טוב, אבל הצרה היא שכל יתר השחקנים של נתניה היו מחוץ לרחבה. רמזי רמזי
קוזלון נשמר היטב, הוא ינסה לחמוך עכשיו מהשמירה כדי להגיע לכדור הזה. זגורי מגיע גם הוא, אבל יש שם יותר חולצות צהובות מאשר אדומות. עכשיו זה הופך להתקפה, כאשר ערן לוי צריך עם כדור הרוחב, הוא עושה את זה, אבל החבר'ה לא מגיעים. יפה, יציאה טובה של נתניה, רן רול דרך ערן לוי. ערן לוי קצת מהיר, גם הפס שלו היה חזק מדי, פחות עם רגש. אבל דקות טובות, דקות בחלק ההתקפי של נתניה הדרים, ואתה יודע מה רמי, אני ראיתי השנה נתניה בהרבה משחקים. חסר לי דיה סבא. דיה סבא הוא שחקן שיכול לעזור לרן, הוא רואה משחק, הוא יכול לכבוש, הוא יכול לבשל. אני מאמין שיוסי או שי אולצמן יכניסו אותו, למרות שנתניה משחק טוב. חסר שי אולצמן, בקיצור. זה נכון, זה תמיד יוסי אומר. ברוך לא מספיק מהר כדי להשיג את הכדור הזה, גם בן שושן לא, וזה יהיה כדור של הגנת הפועל תל אביב. אז שוב אנחנו פונים אליכם בעניין השחקן המצטיין. אתם צריכים להיכנס לפייסבוק, ערוץ הספורט, ספורט אחת, ותוכלו לזכות בפרס מתנת. סובארו XV החדשה, מ-129,900 שקלים, כוכבית 6263. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H-Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. תוכנית ספורט נקודה, כל יום בין 6 ל-8 בערב ברדיו ללא הפסקה. צלי שמפסיד את הכדור לזגורי, כך לא מרחיק. התקפה של נתניה מתחילה יפה. יש ארבעה שחקנים של נתניה מול ארבעה של הפועל תל אביב. אז מה? מכבי נתניה הצליחה לכבוש בכל עשרת משחקי הליגה האחרונים שלה נגד הפועל תל אביב בבלומפילד. אגב, בכל שלוש ההופעות האחרונות שלה היא כבשה כאן שלושה שערים בכל משחק. הפועל תל אביב תסתפק בקרן אחרי ההתקפה הזאת. קרן מהירה, עכשיו גם רמזי נכנס לתוך הרחבה, מחכה לכדור. ורמוט, והנה זה בא, לא! אנחנו כבר ראינו את הכדור יורד מהראש של הרשת. דקות של כדורגל יפה, הפס עומק של ורמוט לזגורי, סרוגו בסיבוב, ונראה לי שגוזלן קצת פחד להכניס את הראש, הוא פחד מזה כניסה עם ארוש. אבל דקות טובות שנתניה שולחת הרבה שחקנים קדימה בשביל לכבוש, הפועל תל אביב משחקת קדימה בשביל לכבוש, אני מאמין שנראה עוד גולים. יורגיו, אבו עבד, הכדור לסרג'י, יש שם דקל למזגן של ברוך. כן, אור ברוך נמצא בנבדל. המשחק עם הכדורים לעומס הוא משחק חשוב, הוא משחק עם הרבה הרבה אחריות ואומץ. של אבו עבד, שוב נתניה מתברברת. חלש אור ברוך. הייתי מעלה אפילו את ערן לוי למעלה במקומו ומכניס את דיה סבא מאחור שני את המשחק. עכשיו אין נבדל, אבל הכדור לא בכיוון של ברוך בכלל. קולין משאיר לשוער שלו. אני
הפועל תל אביב סיימה את העונה שעברה במקום הרביעי, המקום הכי נמוך שלה בשש השנים האחרונות. היא צריכה ורוצה יותר. בן שושן לא בכיוון בכלל. ועל זה דיברנו, שבן שושן משחק רחוק כמו שם, והוא עושה הרבה תנועה, הוא מגיע כבר לאזור הזה שהוא עייף, וכשהוא עייף הוא לא מרוכז, אז אלה התוצאות. זה משחק יותר קרוב לשער. 41 כיבושי ליגה לבן שושן, והקריירה הארוכה שלו, כבר בן 29. שוב בן שושן הולך אל הכדור הזה. רמזי. סשה. מלכה. עברה של גיאורגיו. עוד מעט ייכנס שריקי במקום בן שושן בנתניה. נתן בנג'מין עם זגורי. ורמוט. פרנסיס בנג'מין. זגורי יכול למסור לו בחזרה. יכול למסור הרבה יותר טוב. קשלי קנדה. אין שום ממשיכיות מצד האדומים. אז עכשיו יתבצע החילוף. בן שושן אאוט. ועידן שריקי במקומו תרם 8 שערים למאמצי העלייה של נתניה מהליגה הלאומית בעונה שעברה. כן, אני מקווה ששריקי יעזור לערן נבי ולאור ברוך וישחק גם קרוב לשער, לא נראה אותו רחוק מהשער, ושמתמקד יותר במשימות הגנתיות כמו שעמיד בן שושן עושה. אנדי ספורי עכשיו ורמוט. בנג'מין. קונדה משחק באש, אבל יוצא מזה. הפועל הורידה קצת הקצב. כל לאט, טענת כדור איטית, אין הרבה תנועה של שחקנים. זגורי. בנג'מין, הנה בא כדור הרוחב לרשת החיצונית. שוב פעולה יפה בצד השמאלי, זגורי בנג'מין. אנחנו רואים את זה במחצית השנייה הרבה פחות, לא כמו במחצית הראשונה. זה יכול להיות שאין לו את הכוח כבר לעלות כל כך הרבה לבנג'מין. לפרש את זה גם לפה וגם לשם. השופט פרש את זה לפה.
מחר אנחנו במושבה. מכבי פתח תקווה מארח את האלופה מכבי תל אביב. רן בן שמעון מחכה למכבי תל אביב מול מכבי תל אביב על הקווים. בבלומפילד 26 דקות בסוף המשחק. מכבי נתניה עייפה משהו, מחפשת לחזור למשחק. רק גוזלן נמצא בתוך הרחבה, עכשיו מצטרפים עוד שניים. רמזי מגיע מאחור. שוב רמזי. ורמוט. גנב 2 מטר. הצעת החוץ הזאת תהיה של הפועל בסופו של דבר. לא רק מכבי נתניה, גם הפועל פתח תקווה בפיגור מול רעננה. להזכיר לכם שאנחנו עם באר שבע נגד ביתר מיד כאשר נסיים כאן בבלומפילד. רול, הנה זה בא חוצה. זאת הייתה ההזדמנות מספר אחת של נתניה. ברוך. אמא, חצי טובה של נתניה, רול שנכנס לעניינים, ואור באו שמגיע בתזמון נהדר, מוריד כדור לפינה, חוקה, התנועה שלו היא טובה. אי אפשר לסגור אותו, כל אם לא יכול להגיע לכדור. נתניה חייבת לנצל את הדקות שבהם היא שולטת והיא מגיעה למצבים. והנה, אולי, חיכינו לו הרבה זמן, אמרתי לך, ראיתי אותו שנה בכמה משחקים, יכול לעזור מאוד. זה הודיע סבא שייכנס עוד מעט. אנחנו עדיין תחת הרושם של ההחמצה של אור ברוך. את כל שלושת שערי הליגה שלו במדי בני יהודה הוא כבש כאן בבלומפילד. למרות שרן רון עלו לו עכשיו דקות טובות, הרבה עבודה הוא השקיע. בחלק ההתקפי קצת פחות, אבל הוא בחלק ההגנתי עשה עבודה נהדרת. דיה סבא עם יותר תכונות התקפיות יכול לעזור בניצול המצבים של נתניה בדקות הקרובות. הרבה קבוצות החליף כבר סבא. מכבי פתח תקווה, באר שבע, סכנין, גם מכבי תל אביב. וזה גם עוד שחקן שגדל בטובוק, שאתה חושב על זה, גם המגן הימני פה, שיתוף פעולה, מכבי נתניה בטובוק לא היה הרבה זמן. זה זה של לוי, לא מצא את המסגרת. אבל בהיעדר כל הצלחה באופציות האחרות, אולי על זה נתניה צריכה לבנות, מהפצצות האלה של רן לוי, 1-2, אולי השלישי תיכנס. נכון, אבל בעיקר היא זקוקה לרן לוי, לרן לוי רגוע, כי רן לוי רגוע, בלי עצבים, יכול לעזור הרבה. יש דבר כזה, רן לוי רגוע? היה פעם דבר כזה? רגוע ב... במונחים של לא רן לוי. לא יכול להגיד לך באיזה סולם. הנה האיש, וגם האגדה. צלי שרמה בית הכדור. גיאורגיו. נו. עבירה, בסופו של דבר. פעם אחת גיאורגיו נמצא בצד השני של העבירה. ראינו קודם שהוא מרבה לעבור עבירות מהצד של נתניה. אני לא אתפלא אם הרן לוי ועד מפה לשער.
לא, לפי המרחק מהכדור זה לא נראה. קטן המהלך הזה על ההגנת הפועל תל אביב. עכשיו מלכה מנסה לצאת עם הזריזות שלו. ורמוט. איזה יופי של כדור, רמזי ספורי מקבל את זה. חושב, עדיין חושב, עכשיו מנסה לבעוט לעבר השער ונתקל בחולצה צהובה. רן לוי. ברוך מוריד את הכדור, שריקי. נעזר בדיה סבא שמגיע מצד ימין. סבא עובר, שריקי מתפנה. אבל הכדור מורחק מהר מאוד מהרחבה. ועכשיו זגורי. ומה אומר הכוון? כדור של נתן. מה אתה אומר, בלילי? צהוב לסשה. סארג'י אני אמור שהספיק לקבל כבר כרטיס אדום העונה בדרבי בגביע הטוטו. זמן שלומי אזולאי עוד מעט בהפועל תל אביב, אבל בינתיים ערן לוי מסתובב, מקבל איזושהי מילה או שתיים מיוסי מזרחי. כל שחקני השדה של הפועל תל אביב מגוננים על השער, ולכן אין מי שיבוא להכנה הזאת למתפרצת של זגורי. דיה סבא בידיים של עמוס, מיד זה יוצא להתקפה של ורמוט ושל רמזי ספורי, כאשר שובל גוזלן מחכה באמצע, אבל בינו לבין ספורי יש חמישה שחקנים של נתניה. עכשיו גם ורמוט נכנס וורמוט בועט החוצה. כאשר ורמוט כבש נגד מכבי נתניה, אלה היו במשחקים רבי שערים, פעם אחת שער ניצחון בדקה 88, אבל שני השערים המפורסמים שלו היו במשחק. אתה זוכר שנתניה הובילה 3-0, הפועל תל אביב השוותה ל-3-3 בשבע הדקות האחרונות. למה היא שוותה? אני אגיד לך, כי היא החמיצה פנדל בדקה. אם היא לא הייתה מחמיצה את הפנדל, זה אני שער 3-2, אני הייתי במשחק הזה. כן. וואו. שני שערים של ורמוט בדקות האחרונות במשחק ההוא. איזה 3-3, איפה ה-7-3 היה פה? אנחנו עם 1-0 קטן עם שער עצמי, ו-17 דקות לסיום. לא, לא יצא, לדעתי, אני מלמעלה, רואל. כן. האוהדים של הפועל תל אביב אומרים תודה רבה לשון מלכה על המשחק שלו, ומקדמים בברכה את שלומי אזולאי. לאט לאט הוא רוצה להכניס אותו הסידום לעניינים, אז כמה דקות יכול לעזור לו. היה ירוק, אחר כך צהוב, עכשיו הוא אדום. ו...
גם עדי גופדה ונעלה של מכבי נתניה מסמן שהוא רוצה חילוף, הוא רוצה את אנס דבור על המגרש. זה יחכה לעצירה הבאה. גוזלן בינתיים אין לאזולאי. ספורי שריקי יוצר את מהלך הכדור הזה. שריקי כבר בן 32, עשה שנים טובות מאוד באשדוד. עכשיו אבו עבד הוא זה שיפנה את מקומו לאנס דבור. לפני 5 שנים עשה דבור 3 הופעות ליגת על מהספסל במדעי אחי נצרת. עכשיו הוא חוזר לליגה הבחירה. הוא יצחק בעמדת המגן השמאלי וויקי כחלון יעבור לעמדת המגן הימני. אולי יוסי מזרחי רוצה עוד שחקן שבא מהקו האחורי, מהצדדים. רבע שעה לסיום. ואחר כך אנחנו בווסרמיל. בנג'מין. פרמוט. סשה. פרנסיס בנג'מין. זגורי, רואה תנועה יפה מאוד ללא כדור של אזולאי, אבל לא מצליח לדחוף לו את הכדור. בינתיים ערן לוי. איך יהיה רגוע? איך יהיה רגוע עם מסירות כאלה? בינתיים אזולאי מנסה להגיע ראשון לכדור. אזולאי עדיין, עדיין אזולאי. מה? הלו, זה אימון פה או משחק? ניצא לידו לוי. איזה טעות הוא עשה עם אזולאי, שזה לא נגמר בשער. אזולאי כנראה הוא לא מספיק חם, הוא קר. הוא יכול לקחת אחריות וליבות לשער, הוא ניסה לעבור אותו. אבל הטעות הייתה הטעות גדולה של לידו לוי. יורגיו, תהיה סבא רוצה את הכדור, מקבל אותו. שניים משלושת שערי הליגה של דיה סבא בעונה שעברה בין עדי מכבי פתח תקווה היו כאן בבלומפילד כשחקן אורח נגד בני יהודה ונגד מכבי תל אביב. אם הוא יצליח לייצר הערב שער נגד הפועל תל אביב, שער שמכבי נתניה כל כך משוועת לו. בינתיים זהו אנס דבור. סרג'י. כמעט חטיפה של שובל גוזלן. סבא. ורמוט. ארבעה חברים שלו מחכים. ורמוט. גם הוא מחכה. לקח על עצמו יותר מדי, זה דקות, הוא לא יתאמן כל השבוע, הוא כבר עייף, הריכוז שלו, במקום לתת את הפס החשוב ולרוץ בלי כדור. ההופעה הבאה של ורמוט בליגה תהיה מספר 200 שלו במדעי הפועל תל אביב. בינתיים, בעוד ה-199 שלו מתקרבת לסיום, הפועל תל אביב רוצה עוד אחד ולסגור עניין עם 3 נקודות ראשונות. הנה בא כדור הקרן. הנגיחה מעל השער. שוב, שחקן מצטיין. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לפייסבוק, ערוץ ספורט 1, להשתתף בבחירת השחקן המצטיין. אחד מכם הצופים יזכה בנופש בקלאבות הלילה. סובארו XV החדשה, מ-129,900 שקלים. כוכבית 6263. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H-Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. תוכנית ספורט נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב ברדיו ללא הפסקה. 12 לסיום. מנש
של הפועל תל אביב מרחיקה לא טוב. צה נשאר עם הכדור לנתניה. ורמוט. הולך צד ימין. גוזלן לא מצליח להגיע למצב של נגיחה. עוד חילוף. הפועל תל אביב תכניס את מנה במקום גוזלן. שובל גוזלן עם שישה שערי ליגה במדי מכבי חיפה, אחת מהם אגב נגד הפועל תל אביב. לא מצא את הרשת היום. ופיליפ מנה שחוזר מהשאלות בביתר תל אביב והפועל הרצליה נכנס לבחורה שלו בליגת העל. כן, ושלומי אזולאי יבוא לשחק במקום שלומי גוזלן. מנה יכנס לחזק את הקישור. בינתיים הצהובים של נתניה כל כך נרפים כאשר הם עומדים מול השער, ינסו להגיע לעוד הזדמנות ולייצר משהו טוב יותר, כמו אולי הביטה הזאת. אולי הביטה הבאה שלו. נדמה לי שזה הפתרון היחידי של נתניה. גיאורגיו. יא סבא רוצה את הכדור בצד ימין. בינתיים המסירות הקצרות באמצע. צהל אישר. ערן לוי. אז אולי נאבד את הכדור מול הזריזות של סבא. ושריקי טועה במסירה. רמזי. עבר יפה. דבור רץ אחריו וגם מפיל אותו. דבור יראה צהוב. ממש בלי פגיעה, יש פה קצת הצקה של רמזי. מאוד בסדר, מאחר וזה היה כפה מתפרצת, אז כנראה שרנשי הדרה את זה כצהוב. כדור חופשי, הפועל תל אביב עם חמישה שחקנים בתוך הרחבה. כדור שיוצא החוצה. נראה שמעניין שאנחנו נראה בהילוך החוזר שהשחקן הכי נמוך מהפועל תל אביב הוא זה שמגיע לכדור. סשה, השחקן הכי נמוך עושה את התנועה מאחורי, אף שחקן של נתניה לא יכול לסגור בינו לבין השאר. נתונים של ראש בראש, אבל הנתון הכי חשוב מופיע למעלה על המסך. 1-0 להפועל תל אביב, 7 דקות לסיום. סשה, רמזי פנוי לגמרי בצד ימין. מכניס את הכדור לזגורי. אחד של שני שחקני הפועל תל אביב. ניסיון של שריקי, אבל הוא נשאר בלי הכדור. אז
אזולאי עם הגב לשער, מצליח לגלוש ולהוציא יפה מאוד את הכדור. מנה, רמזי, אזולאי מסמן לו שהוא רוצה את הכדור לאמצע. עוזר יפה, עובר יפה רמזי, והכוונה שלו הייתה אזולאי, רק זה לא היה מספיק מדויק. כן, ומאז שמנה נכנס כקשר אחורי, הוא פתח את הקו לרמזי. רמזי עבר שחק על קו ימין, והפועל נהייתה הרבה יותר מסוכנת. יש לה יותר שחקנים בחוד, וגם רמזי, אנחנו רואים אותו הרבה יותר בתוך המשחק. כחלון. ורמוט לא ממש ממהר, רוצה לראות את זגורי לידו. ורמזי חופשי בצד ימין. כן, שוב חוזר על עצמו התרגיל. פעם רמזי אולי בת לשער. לרמזי יש ארבעה שערי ליגה בסך הכל. 23 הופעות עד הערב. ודווקא אנחנו רואים רמזי, עושה עבודה יפה, עבודה טובה. גם פנג'מין נמצא בתוך הרחבה. ניסיון של איקנדה. מחזיר לו, לא הולך לאמצע. סבא יורה לעבר השאר, והצלה של דני עמוס. כן, אולי יפה של סבא, הכניסה שלו, הכניסה שלו מצד ימין, המעבר שלו עם הביטחון. הוא עובר את פרנסיס והוא מחפש את השאר, יש לו את זה לבחור הזה. יוסי מזרחי כבר ראה את השוויון ברשת. אולי זה יקרה עכשיו כאשר עוד שחקנים צהובים מגיעים לרחבה לכדור הקרן הזה. גם אחרי 87 דקות יוסי מזרחי נשאר בלי שער. סבא נכנס יפה, שולח כדור חזק ומדויק, אבל השוער חיכה לו. איפה הסבא של נתניה שייצר שערים? אחמד. הוא בן דוד שלו, אתה יודע. כן, אבל איפה הוא עכשיו? אני חושב שהוא מאמן שחקן באיזושהי קבוצה. היה מלך השערים. יכול להיות שבבני לוד אולי, יכול להיות שהוא הלך עם זה, עם... כן, עם... בני לוד. לא סתם, מובילת הלאומית. הנה הכדור לאמצע של צלישר, ועוד פעם ההגנה של הפועל תל אביב מרחיקה. כך לא מצליח לייצר קרן. יש כאן דגל לנבדל, ובכל מקרה יציאה טובה של עמוס, והוא לוקח את החדות.
נכנסים לדקה ה-90 עם עוד התקפה של הפועל. הוא לא מגיע אל זגורי, אבל כן לברמוט. ויור לוי עברה מעל השאר. 67 הופעות, עדיין ללא שער ליגה לליאור לוי, גם כאשר שיחק באקו ובקריית שמונה. אבל שער נגד ויון יש לו במסגרת האירופית, המשחק ההוא של קריית שמונה נגד ליון בקריית אליעזר. יש לו עוד 4 דקות לשחק כאן. הרבה שחקנים שנתניה מחכים שם לכדור, לא מגיע אליהם. סארג'י, רן לוי, כחלון. איזה הזדמנות מצוינת, ושריקי כבר עשה כמה גולים בקריירה שלו. נראה, היציאה היא נהדרת, הכדור שמרים לו ויקי כחלון, אף אחד לא מפריע לו, היה לו את השנייה לחשוב לאן צריך בכלל לגוע לכדור, לאן הוא צריך להוריד אותו. חבל, חבל. הגיע לנתניה היום לחזור הביתה עם משהו מגלום שלי. זה... זה אומר... לא, אני רוצה להגיד לך... זה אומר מי? אני רוצה להגיד לך ש... שאני אומר את זה ממש אובייקטיבי. אנחנו ראינו מחצית שנייה, אני אומר, אם יוסי מזרחי חוזר מבסוט מהמשחק של היום, זה בעיקר בגלל המחצית השנייה. זה לא בגלל הנושא של הפקעת השערים, כי אנחנו רואים שגם הנושא של החזקת כדורית הזה נתניה הייתה יותר טובה. אתה יודע למה אני חושב שהיא הפסידה? רמי, תגיד אם אתה מסכים איתי, אני חושב שזה 25 הדקות הראשונות שהם התרגשו, הם לדעתי, הם התרגשו מהחזרה לליגת העל. וגם השאר שהם קיבלו נעיבו. נתניה הפסידה כי היא לא שמה את הבול בתוך הגול. ולעומת זאת, מהצד השני, היא חטפה. אז כל הנתונים של החזקות וביתות למסגרת הם לטובתה, אבל אני לא בטוח שיוסי מזרחי ייקח את זה ויתלה את זה במסגרת בבית. נכון. הוא מפסיד כאן. או אולי לא. בואו נראה מה עושה סבא עכשיו. כל מי שלובש צהוב בתוך הרחבה עומד ומסתכל, אבל הכדור אדום. שחקנים של נתניה, אבל האמת גם לא של הפועל תל אביב. ורמוט שוב משתמש ברמזי. ורמזי ככה הולך וממשיך לטייל. אחרי הכל יש עוד 40 שניות בסוף המשחק. לא קרה שום אסון. ורמוט, הדרך פתוחה, הוא לא יכול למסור, הוא יכול לבעוט, אבל גם זה לא נכנס. הראש מציל כאן שער. פעולה גדולה של ורמוט, שבניגוד לספורי הולך לשער, ויציאה נהדרת וסגירה מצוינת של הראש. הראש עוצם מולו, סוגר לו את כל השער, ורמוט כבר היה קרוב אליו. ברקוביץ' מחייך עם 3 נקודות ראשונות. הוא יקבל את האישור לכך מיד עוד מעט. הנה זה בא. 1-0.
ואמרנו קודם שנתניה לא שמה את הכדור בשער, התכוונתי שהיא לא שמה בשער הנכון. והכדור האחד והיחיד שסרג'י כן שם ברשת, זה היה ברשת.